טוב, אז אנחנו בשיעור מספר 12, אנחנו ממשיכים בתורת ההחלטות, והיום אנחנו נפתור דוגמה קצת יותר מורכבת מהשיעור הקודם. הדבר היחיד שיותר מורכב פה הוא שיש לנו, ניסוי. כן, בדוגמה הקודמת של הבחירה בין הפוליסות ביטוח, אז למקבל ההחלטות לא היה ניסוי. אני לא מדברת על מידע מלא שזה בדיקה שעושים בסוף. כן, אבל בעץ עצמו לא הייתה חלופה של ניסוי. בעץ הזה יש חלופה של ניסוי, ואני רוצה שניתן על זה את הדעת, כי הענף הזה של הניסוי, הוא תמיד יש לו יותר שלבים מאשר הענפים האחרים. אז כדאי פשוט לשים לב איך הסדר הולך שם, וזה בעצם החידוש שיש בשיעור הזה לעומת השיעור הקודם. חוץ מזה, אין דברים חדשים, אנחנו פשוט בונים עץ ופותרים אותו, ואחר כך עוד איזה חישוב בסוף שנעשה שגם יהיה חדש. אבל בגדול, את הרוב אנחנו כבר יודעים לעשות. אז נקרא את הדוגמה. חברה מתלבטת האם לשווק משקה טרופי חדש. הנהלת החברה מאמינה ששיווק המוצר בהיקף ארצי יצליח בהסתברות של 0.52 ויקשל בהסתברות של 0.48. במקרה של הצלחה יעלה ערך נכסי החברה ב-280 אלף דולר, ובמקרה של כישלון ירד ב-120 אלף דולר. בני עץ החלטות המתאר את התלבטות החברה ופתור אותו. אתם רוצים לנסות לבד? לא? לא, אוקיי, אז נעשה את זה ללוח. קיבלתי תשובה חותכת. אוקיי, אז אנחנו נעשה את זה. עכשיו תבינו, זה לא כל העץ. זה ההתחלה, אוקיי? אז מה יש לנו בהתחלה? יש לנו בהתחלה איזה חלופות? שיווק או לא שיווק, מאוד פשוט. אז אני עושה את זה יחסית גבוה כדי להשאיר מקום להמשך השאלה שיבוא, כן? אז יש לנו שיווק ארצי או לא לשווק והרבה מקום אחר כך ליתר. עכשיו, אם משווקים בהיקף ארצי, לא אמרו לנו כמה עולה לעשות את השיווק, אמרו לנו רק את הרווח הסופי, אז אין פה מחירים לכתוב, אוקיי? בואו נתחיל מלא לשווק. אם לא משווקים, אז גמרנו. ענף סופי. אפס, כן? אין כלום. אם משווקים את המוצר, אז בסדר, החלטתי לשווק. מה יכול לקרות אחרי שהחלטתי לשווק? כישלון הצלחה. כישלון או הצלחה. אז בואו נהיה אופטימיים, נעשה הצלחה קודם. הצלחה או כישלון. דרך אגב, הסדר שאנחנו בונים את העץ, כל החלופות וכל המאורות, הסדר באותו שלב הוא לא חשוב, כן? לא משנה אם אני אכתוב למעלה לא לשווק ולמטה לשווק או להפך. זה לא משנה. כן. אוקיי, הצלחה או כישלון. עכשיו, הצלחה זה בהסתברות 0.52, כישלון 0.48, רווח 280, כישלון זה הפסד, מינוס 120. החלטתי, כפי שאתם רואים, לעבוד באלפים. אוקיי? ואלה הם ענפים סופיים. יש לנו פה חלופה שאנחנו מחליטים לשווק את המוצר בהיקף ארצי. מה קורה למחק? אנחנו מחליטים לשווק את המוצר, אז או סיכוי או סיכון. ואז אנחנו פשוט רואים את מצבי הטבע. אוקיי, אז יש חלופות כאלה. כן, עשינו מינוס 120. דיברנו על זה בשיעור הקודם. ואמרנו שיש לנו גם הכנסות וגם הוצאות באותה שאלה, אז ההכנסות יהיו בפלוס וההוצאות יהיו במינוס. כן, בשיעור הקודם היו לנו רק הוצאות, אז לא צריך את המינוסים. אפשר לכתוב את הכל בפלוס. אוקיי, אז זה בעצם מה שקורה פה. אמרו לנו גם לפתור אותו. איך פותרים את זה? אז צריך לכתוב את סך כל המחירים בסוף, אבל אין לנו מה להוסיף. זה או 280 או מינוס 120 או 0. ואז כשפותרים את זה צריך לחשב פה תוחלת. 0.52 כפול 280 ועוד 0.48 כפול מינוס 120. זה נותן לנו תוחלת של 88. יפה. 88,000, אנחנו עובדים באלפים, אוקיי? אז לפי תוחלות נראה לנו שעדיף לשווק מאשר לא לשווק, אבל אנחנו לא נכתוב את זה בריבוע כי יש המשך לשאלה. אוקיי, אז בואו נמשיך. לחברה
חלופה נוספת, והיא בדיקה ניסיונית של השוק המקומי. איזה סוג של חלופה זאת? ניסוי. זה מה שאמרנו בשאלה הזאת, יש ניסוי. לפי תוצאות הבדיקה המקומית יוחלט האם לשווק בהיקף ארצי. אוקיי, אז אנחנו בודקים, מחכים לתשובה ואז מחליטים. זה הסדר. בדיקה ניסיונית של השוק המקומי כרוכה בעלות של 20,000 דולר. הערכה היא שבהסתברות של 0.6 יהיו תוצאות הבדיקה הניסיונית חיוביות, ובהסתברות של 0.4 יהיו שליליות. אוקיי, אנחנו לא יודעים, עוד לא עשינו את השיווק המקומי, אנחנו עוד לא יודעים איזה תוצאה תהיה לשיווק. אבל יש כל מיני מחקרים שאנחנו יודעים מה קורה שעושים שיווק מקומי, והם אומרים לנו שיש הסתברות לתוצאה חיובית והסתברות לתוצאה שלילית. אוקיי? אני מניחה שהסטטיסטיקאים והכלכלנים יודעים לחשב את כל המחירים ואת ההסתברויות שאנחנו רואים בשאלה. כן? זה לא עניין שלנו מאיפה זה מגיע. אז עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות, סליחה, עוד לא גמרנו לקרוא, הגענו עד לפה, כן? אז התוצאה, הסתברות לתוצאה חיובית היא 0.4, הסתברות לתוצאה שלילית, סליחה, הפוך, הנה עוד פעם, הסתברות לתוצאה חיובית 0.6 והסתברות לתוצאה שלילית 0.4. כאשר תוצאת הניסוי המקומי חיובית, יש סיכוי של 0.8 להצלחה ארצית. מה זה אומר? שאם לא בודקים, אז הסיכוי להצליח זה רק 52%. אבל אם בודקים קודם והבדיקה מוצלחת, אז הסיכוי להצליח אחרי זה כבר 80%. בסדר, זה מסתדר הגיונית, נכון? יפה. אז זה מה שכתוב פה. במקרה של תוצאה מקומית שלילית, אם נחליט בכל זאת לשווק, כן? אז יהיה לנו סיכוי של 0.1 להצלחה ארצית. טוב, אז איך אנחנו מסרטטים את זה? ניסוי. אז הניסוי זה שיווק מקומי, נכון? ולשיווק מקומי יש עלות? 20,000. אז אני כותבת מינוס 20. אוקיי, אז נניח שאני אחליט לעשות שיווק, מה אני צריכה לרשום אחרי זה? מה תהיה תוצאה? חיובי או שלילי, כן. אז זה עיגול, כי אני עוד לא יודעת, עוד לא עשיתי את זה. אז יכולה להיות תוצאה חיובית, ויכולה להיות תוצאה שלילית, בהסתברות, 0.6 ו-0.4. אם לא נעשה את השיווק המקומי, אז נהיה או פה או פה. כן, דיברנו על זה בשיעור הקודם. אוקיי? אמרנו שאפשר, זה בסדר גמור, מישהו רוצה לכתוב שיווק מקומי או לא שיווק מקומי, ואחרי לא שיווק מקומי, יהיה לו לשווק או לא לשווק. זה בסדר. זה אותו דבר. אוקיי? טוב, אז אנחנו יודעים שיש הסתברות לתוצאה חיובית של 0.6 והסתברות של 0.4 לתוצאה שלילית. קיבלנו את התוצאה. אז אנחנו צריכים, אם אנחנו פה ואם אנחנו פה, אנחנו צריכים להחליט. סליחה? בהחלטה. אנחנו צריכים, כן. ריבוע. ריבוע התכוונת, כן. זה מה שחשב. יש פה מים ה-0.8 ו-0.4. עוד לא הגענו. אנחנו צריכים קודם כל להחליט. אחרי שקיבלנו תוצאה, תחשבי על הזמן שהדברים מתרחשים, כן? אם אני קיבלתי תוצאה, אז אני במקום של החלטה עכשיו. אני עוד לא יודעת מה יקרה כתוצאה מההחלטה שלי, אבל אני צריכה לקבל החלטה. אוקיי? לפי הסדר של הזמן. אז גם אם אני פה וגם אם אני פה, אני צריכה לקבל החלטה. החלופות שלי הם לשווק או לא לשווק. לשווק או לא לשווק, אני מתכוונת לשיווק ארצי עכשיו. וגם פה, יש לי את אותם חלופות, לשווק או לא לשווק. עכשיו אנשים אומרים, רגע, אבל קיבלת תוצאה שלילית, מה את תשווקי? יש חלופה כזאת, אוקיי? אני לא מחליטה עכשיו, אני לא פותרת, אני לא אומרת מה עדיף. אני מתארת את כל החלופות שקיימות, ועדיין יש לי פה חלופה. אוקיי? טוב, עכשיו, לא לשווק זה פשוט, נגמר. החלטתי לא לשווק, אז זהו, גם פה וגם פה. אבל אם החלטתי לשווק,
מה אז? אני משווקת, ו... 1.8 ו-280. תגידו לי במילים, לא במספרים. הצלחה וכישלון. יכול להיות שזה יצליח ונרוויח, או שזה ייקשל ונפסיד, ויש הסתברויות, כי זה מאורות. אז עיגולי, עיגולים פה, עיגול פה ועיגול פה. גם פה וגם פה יש הצלחה או כישלון, אבל עם הסתברויות שונות. הצלחה, שזה רווח של 280, עוד אנחנו נוסיף את ההסתברות, או כישלון של... מינוס 120, הצלחה של 280 או כישלון של מינוס 120, ענפים סופיים. רגע, תגיעו לשם ואז אנחנו נוסיף את ההסתברויות. כן. אפשר לקשר כל פעם לנקודה אחרת שהיא יותר קטנה או יותר גדולה? מה זאת אומרת, מה חוזר על עצמו? אתה אומר שזה דומה לזה? העתק הדבק? כן, אבל ההסתברויות שונות. עוד לא שמנו את ההסתברויות, אז זה לא בדיוק. המבנה, אתה צודק, המבנה של העץ חוזר על עצמו. אבל זה 0.8 והכישלון 0.2. כן. מי זה אמר לי שהוא עוסק בתכנות? זה אתה? לא, היה פה מישהו. כי זה אובייקט. אוקיי. טוב, אז עכשיו בואו נראה. ההצלחה פה... זה הצלחה של שיווק ארצי אחרי תוצאה חיובית בשיווק המקומי. איפה זה כתוב? כאשר תוצאת הניסוי המקומי חיובית, אז יש סיכוי של 0.8 להצלחה ארצית. אז זה ה-0.8. חיכיתי שמישהו יגיד את זה, תודה. כן, ואז ההסתברות של הכישלון זה 0.2, זה לא מופיע פה בכתוב. אבל אנחנו רואים בעץ שהמאורעות האלה משלימים. אם הם משלימים, הסכום שלהם הוא אחד. אוקיי? יפה. עכשיו, מה כן כתוב בסיפור? במקרה של תוצאה מקומית שלילית, תוצאה שלילית, אם נשווק, לא כתוב אם נשווק, אבל זה המשמעות, אז יש סיכוי של 0.1 להצלחה, ולכן 0.9 לכישלון. אוקיי? ככה זה עובד. כי הרבה פעמים אנשים רואים את השאלה, ואומרים, איך זה יכול להיות? 0.8 ו-0.1, ואיפה עוד 0.1? לא, הם לא קשורים. אוקיי? זה מאורע אחת, וזה מאורע אחר לגמרי. וכל אחד יש את המשלים שלו. אז זה צריך להיזהר שקוראים את הנתונים, לא לקרוא מהר. צריך אחר כך לבנות את העץ, ואז לראות איפה כל הסתברות הולכת. צריך לשבץ אותם. טוב, מה שנשאר לנו זה לפתור. לפתור זה קל. זה קל, כן, זהו, זהו. עכשיו לפתור, אז אתם זוכרים מה אנחנו עושים, נכון? אנחנו בשלב ראשון רושמים את סכום כל... כן, אז יש לנו 280 מינוס 20, אז זה 260. כאן, מינוס 140. עכשיו, אל תשכחו שגם פה בפנים יש ענף סופי. זה מינוס 20. עוד פעם, 260, מינוס 140, ופה יש מינוס 20. טוב, נתחיל לחשב? אז בואו נתחיל מפה. נחזור אחורנית לעיגול הזה, לצומת המאורה. בעיגול אנחנו מחשבים תוחלת. 0.8 כפול 260 ועוד 0.2 כפול מינוס 140. כמה יצא לכם? 180. 180, אוקיי. אז אני רושמת ליד העיגול 180. טוב, עכשיו אני מגיעה לריבוע. בריבוע מה עושים? בוחרים. עכשיו, האמת שהיינו צריכים להגיד בהתחלה, ולא אמרנו, מה המטרה של מקבל ההחלטות? מקסימום תוחלת של רווחים. כן, אין רווח אבסולוטי, יש לנו תוחלת. אז התוחלת העדיפה שלנו תמיד בבעיה הזאת תהיה הגבוהה יותר. אוקיי? אז אנחנו מעדיפים את חלופה מספר אחת. כן? זה הענף הראשון, עם תוחלת של 180. חוזרים חזרה, מגיעים לעיגול. אבל אין לנו אפשרות לחשב את התוחלת, כי אנחנו לא יודעים... כן.
אז יש לי פה בדיחה קבועה. תליתי שלט. כן, בדיוק. תכף אשוב. זה תמיד, כל פעם שאני מלמדת את זה, אני עושה את זה, אז תצחקו, זה הזמן. טוב, עכשיו אנחנו הולכים לכאן ומגיעים לעיגול הזה פה. אז 0.1 כפול 260 ועוד 0.9 כפול מינוס 140. מינוס 100 יצא. אוקיי, עכשיו אנחנו מורידים את השלט כי חזרנו לשם. ואנחנו פשוט בוחרים. בוחרים, אנחנו מעדיפים להפסיד פחות. חלופה 2 עדיפה עם תוחלת של מינוס 20. טוב, עכשיו אנחנו הגענו לפה, ואנחנו צריכים לחשב את התוחלת, כי זה עיגול. אז 0.6 כפול 180, ועוד 0.4 כפול מינוס 20, יוצא בדיוק 100. ועוד שלב אחד אחורה, אנחנו מגיעים לריבוע, לשורש העץ. מספר 3, עם תוחלת של 100 לעשות את הניסוי, זה מה שיצא לנו הכי טוב. אוקיי? אז פתרנו את העץ. אם בונים את העץ נכון, אז ההמשך הוא מאוד קל. נכון. זה רמת מבחן השאלה הזאת? כמעט. שיעור הבא, לא משהו מסובך מאוד, אבל יש עוד איזה טיפה של משהו. טוב. אז הוספנו את סעיף ב', כן? הוספנו את החלופה השלישית, בנינו את העץ, פתרנו את העץ, ועכשיו אנחנו בסעיף ג', אנחנו צריכים לתאר, רגע, אתם רואים את זה? כן. אתם צריכים לתאר את האסטרטגיה המביאה למקסימום את תוחלת נכסי החברה. עכשיו, האסטרטגיה פה, עוד שנייה, האסטרטגיה פה זה מרשם למקבל ההחלטות, מה הוא צריך לעשות בכל שלב. בבעיה של השיעור הקודם, לא היו לנו שלבים. הייתה לו החלטה אחת, לבחור בפוליסות ביטוח או לא לבטח, וזהו. עכשיו פה, יש לנו פה, אם אנחנו הולכים על הניסוי, שזה מה שאנחנו הולכים, כי בחרנו בחלופה 3, אז יש פה כמה שלבים. אז האסטרטגיה צריכה להיות הסבר מה לעשות כל פעם שמגיעים לריבוע. אוקיי? אז בואו ננסה. האסטרטגיה האופטימלית היא לבצע שיווק מקומי. בואו נשתמש במושגים של השאלה. כן, אנחנו נכתוב את זה עוד מעט, בואו נגיד את זה קודם. לבצע שיווק מקומי, ואז אם התוצאה תהיה חיובית, אז כן לשווק את המוצר, ואם התוצאה תהיה שלילית, אז לא לשווק. נכון. לפני שאת כותבת, תסתכלי בעץ, שתדעי לעשות את זה בעצמך, בסדר? אז מה שהיא אמרה הוא שאנחנו קוראים את מה שכתבנו בתוך הריבועים. זה אסטרטגיה. אז האסטרטגיה האופטימלית היא לעשות שיווק מקומי. ואז אם התוצאה חיובית, אנחנו משווקים בהיקף ארצי, ואם התוצאה שלילית, אנחנו לא משווקים בהיקף ארצי. כי זה מה שכתוב בריבועים. אז עכשיו נכתוב את זה. אוקיי? תכתבו את זה לבד. אתם יודעים מה לכתוב, נכון? עוד פעם, אוקיי. אז האסטרטגיה האופטימלית היא שיווק מקומי. אם התוצאה חיובית, לשווק בהיקף ארצי, ואם התוצאה שלילית, לא לשווק. עכשיו, בדרך כלל שאנחנו מתארים אסטרטגיה אופטימלית, אנחנו מוסיפים גם מה התוחלת של האסטרטגיה, אוקיי? אז התוחלת של האסטרטגיה האופטימלית, היא 100,000, אנחנו מדברים בשקלים או דולרים, דולר, בשאלה הזאת, 100,000 דולר. אוקיי? יפה. עכשיו, דרך אגב, המספר הזה שיוצא לנו, שאנחנו גומרים לפתור את העץ, ואנחנו כותבים בשורש העץ, קוראים לו ערך העץ. אוקיי? זה ערך העץ. המאה? המאה, כן. אוקיי? זה ערך העץ. אוקיי.
אז זה סעיף ג'. עכשיו, בואו נחשוב שאנחנו המומחה לחקר ביצועים, שמביא למקבל ההחלטות בחברה הזאת את התשובה, מה כדאי לעשות, אוקיי? עכשיו, אנחנו יודעים שיש תוחלת של 100, אבל אנחנו יודעים גם, ודיברנו על זה קצת בשיעור הקודם, שבתוך התוחלת הזאת יש כל מיני סיכויים וסיכונים. אז זה בדרך כלל רצוי לפרט קצת יותר מה ההתפלגות של הרווחים וההפסדים שאנחנו מקבלים, שאנחנו מבצעים את האסטרטגיה הזאת. אז זה מה שרוצים מאיתנו בסעיף ד'. בואו נראה איך מנסחים את השאלה. אנחנו קוראים את סעיף ד', במידה ותיבחר האסטרטגיה המביאה למקסימום את תוחלת נכסי החברה, יעני, מה זה אומר? אם נניח שמקבל ההחלטות יעשה את מה שאמרנו לו, אז מהי התפלגות ערך נכסי החברה? איך יתפלג הרווח? מה ההסתברות שהוא באמת ירוויח ומה ההסתברות שהוא יפסיד? אוקיי? אז אנחנו עושים את זה ככה. אנחנו מסתכלים על החלופה שבחרנו בגלל שהיא אופטימלית. החלופה הזאת 3, מה שכתבנו בריבועים. שיווק מקומי. ואנחנו שואלים את עצמנו, לאילו ענפים סופיים אנחנו יכולים להגיע אם נלך לפי ההוראות? אוקיי? זאת אומרת, אם התוצאה חיובית, אנחנו הולכים לפה, לא לפה. נכון? אלה הם ההוראות של אסטרטגיה אופטימלית. כתבנו 1 בריבוע, אז אנחנו הולכים פה, ואז ההסתברות תחליט אם אנחנו נרוויח 260 או נפסיד 140. אבל יכול להיות שבכלל השיווק המקומי שבחרנו לעשות לא תהיה טובה, התוצאה תהיה שלילית, ואז אנחנו בוחרים לא לשווק ונגיע למינוס 20. אוקיי? מה שהתברר עכשיו הוא שאם מקבל ההחלטות יפעל בדיוק לפי ההוראות של האסטרטגיה האופטימלית, הוא יכול למצוא את עצמו או פה, או פה, או פה, אבל לא בשום מקום אחר. רגע. עד כאן מובן? יפה. אז התפלגות זה פשוט להגיד מה יכול לצאת, איזה רווח או הפסד יכול לצאת, שזה אחד מאלה, ומה ההסתברות שזה מה שיקרה. וזו התשובה לסעיף ד', טבלה של הסתברויות. אז אנחנו נבנה טבלה, ובטבלה הזאת יהיה רווח או הפסד, וכאן הסתברות. וזה כמובן תחת אסטרטגיה אופטימלית. אוקיי? תחת אסטרטגיה אופטימלית, אפשר להרוויח 260, או להפסיד 140, או להפסיד 20. אלה הם כל האפשרויות שיש. מה ההסתברות של כל אחד ואחד מהתוצאות האלו? אז בואו נראה. בואו נסתכל על המינוס 20, זה הכי קל. מה ההסתברות שנגיע למינוס 20? המאורה היחיד שיש בדרך, במסלול שמוביל משורש העץ למינוס 20, ההסתברות היחידה זה 0.4, אוקיי? אז אם אנחנו נלך למסלול הזה, ההסתברות שנגיע למינוס 20 זה מינוס 0, סליחה, זה 0.4. אבל מה לגבי ה-260? 0.6, 0.8. מה זה 0.6, 0.8? כפול. למה כפול? מישהו יכול להסביר למה? יש דבר כזה לחבר הסתברויות ויש דבר כזה לכפול, אבל מתי? מתי כופלים הסתברויות? אתם זוכרים? שזה וגם, שזה וגם, כן? כדי להגיד, כן, כשיש וגם בין מאורעות, אז כופלים הסתברויות, זה מה שלומדים בסטטיסטיקה, אוקיי? אז על מנת להגיע ל-260, אני חייבת לעבור גם במאורה הזה וגם במאורה הזה. לכן ההסתברות להגיע לפה זה המכפלה של ההסתברויות. אוקיי, אז 0.6 כפול 0.8. 0.48. עכשיו, כעיקרון, האחרון צריך להשלים לאחד, אבל בואו נחשב אותו על פי העץ ונבדוק. טוב, אז מינוס 140. על מנת להגיע לפה, אני חייבת לעבור גם דרך 0.6 וגם דרך 0.2. נכון. ובדיקה מהירה, 1. אוקיי, אז זה בעצם הטבלה של ההתפלגות. אוקיי? זה התפלגות הרווחים תחת אסטרטגיה אופטימלית. אוקיי?
מישהו רצה דוגמאות של שאלות ששואלים במבחן, למשל. אנחנו עוד לא גמרנו, יש עוד איזה סעיף אחד או שניים, אבל למשל, אני יכולה לשאול אתכם במבחן, מה ההסתברות תחת אסטרטגיה אופטימלית להרוויח 260 אלף דולר? אוקיי, אז התשובה תהיה כמובן 0.48. אחרי שפתרתם, אתם יודעים. אוקיי? כן. מה ההסתברות במבחן? מה ההסתברות להרוויח 260 אלף דולר תחת אסטרטגיה אופטימלית? זה 0.48, כן? מה הם מצבי הטבע? לא דיברנו על זה בכלל. מה הם מצבי הטבע? זה גם שאלה. ניתן לכם כמה אפשרויות ומה תבחרו? מה? הצלחה או כישלון בשיווק ארצי? נכון? מצבי טבע. מצבי טבע, כן? ויש לנו פה עוד שאלות שאנחנו הולכים לפתור אותם סעיף ה' וסעיף ו', שזה גם ממש שאלות שקשורות לסוג של שאלות של, ששואלים במבחן. אז כאלה דברים, אני יכולה לשאול אתכם גם כן למשל, במידה והחלטתם לעשות שיווק מקומי, ותוצאת השיווק המקומי הייתה חיובית, מה תוחלת הרווח? בנקודה הזאת. זאת אומרת, אני נסח את זה בצורה יותר מוצלחת, אבל מה... 180. מה תוחלת הרווח במצב שעשיתם שיווק מקומי והתוצאה הייתה חיובית? זאת אומרת, אז אתם צריכים ללכת לעץ שלכם, להגיד שיווק מקומי, תוצאה חיובית, תוחלת הרווח 180. אז יש שם רשימה של מספרים, אתם בוחרים ב-180, כבר פתרתם את העץ. זה בעצם השאלות. זאת אומרת, אני מצפה שתפתרו את העץ, תעשו את כל הדרך, ואז בסוף תענו על השאלות. אוקיי? זה הכל. טוב, אז עשינו את דלת, עכשיו היי. עכשיו היי, לפני שאני אסביר לכם, אני רוצה שתנחשו את התשובה. אז בואו נראה אם אתם מבינים. מהו המחיר הגבוה ביותר שתסכים החברה לשלם עבור השיווק המקומי? 12 אלף דולר? 88 אלף דולר? 100 אלף דולר? או 32 אלף דולר? 88. המחיר הגבוה ביותר שהם מוכנים לשלם עבור שיווק מקומי. אז בואו נראה. אתם רוצים לסע ככה, נעשה הצבעה, מי בוחר א'? עד 100, לא? מה? עד 100. אז אני שומעת פה כמעט את כל התשובות. 260. מה בעצם אנחנו שואלים? כמה ישלמו בשביל שעדיין יהיה להם רווח. אוקיי, תראו. בינתיים שילמו 20. נכון? בינתיים שילמו 20, ואחרי ששילמו 20, יש להם תוחלת רווח של 100. אוקיי? אחרי ששילמו 20, כי לקחנו את זה בחשבון פה, את ה-20 ששילמו. אז הם יסכימו לשלם 100? בשביל, במקום 20, אני שואלת. במקום 20, לשלם על הביטוח, לא הביטוח, השיווק המקומי, כן? צריכים לשלם על השיווק המקומי יותר מ-20 עכשיו. אז מה המקסימום שהם מוכנים לשלם? 80. אין תשובה כזאת 80. תראו, אם... מה יקרה למאה, לרווח פה, כאשר אני אגדיל את ההוצאה? קטן, נכון? כשמגדילים את ההוצאה, הרווח קטן. אנחנו בחרנו בענף הזה, למה? רווח מקסימלי. תוכל. אוקיי. אז באיזשהו שלב אנחנו נעדיף חלופה אחרת? כן. מתי? 88. מתי נעדיף? אם זה ירד ל-88. אוקיי. 12. מה 12? 100 פחות 88 זה 12, איך זה קשור? זה התשובה, 12? לא, תחשבו קצת. 88. אוקיי, כאשר אני מגדילה את העלות, כאשר... טוב, אז בואו נבדוק. כאשר אנחנו מגדילים את העלות פה, הרווח קטן. אם אני אשלם 30, אם אני אשלם 30, אז הרווח שלי יהיה 90, נכון? אז את אומרת שאם אני אשלם 32, אז פה יהיה 88 ואז אני אהיה אדישה. אז כבר לא שווה לי בעצם לשלם יותר מ-32 בטוח לא שווה לי. מה אתם אומרים על הניתוח הזה? כן, אמרנו שאם במקום 20 נשלם 30, אז פה יהיה 90 וזה עדיין הכי טוב. זה עדיין הכי טוב, אבל אם נוסיף עוד 2, זה ירד גם ל-88. ואז נהיה 90 יותר מ-32, זה לא שווה. זאת אומרת, המחיר המקסימלי שמביא אותנו ממש לאדישות, בין זה לבין חלופה אחרת, זה 32,000. יפה. זו התשובה הנכונה. עכשיו נעשה את זה בצורה מסודרת.
אפשר לפתור ככה על פי הבנה ככה ולהסתכל על המספרים, אבל יש גם דרך יותר מסודרת. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. קודם כל, מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים את ערך המידע החלקי. ערך המידע החלקי, ערך המידע שמתקבל מהניסוי. בדרך כלל קוראים לו בקיצור ערך הניסוי. אוקיי? אנחנו מחפשים את ערך הניסוי. ערך הניסוי, השווי של הניסוי, זה המחיר המקסימלי שמשתלם למקבל ההחלטות לשלם. היה לנו ערך מידע מלא בשיעור הקודם. אוקיי? עכשיו יש לנו ערך מידע חלקי. אוקיי? ערך הניסוי. אז לזה אנחנו קוראים EVSI. אתם זוכרים שערך מידע מלא זה EVPI? אז עוד פעם זה expected value, שזה תוחלת, כי הכל פה עובד על תוחלות. expected value of, עכשיו, ה-S פה זה sample, כאילו מדגם. sample information. ה-EVPI זה ערך המידע המושלם, וה-EVSI זה ערך המידע שבא מהמדגם. כי בדרך כלל ניסוי זה מדגם, לא תמיד, אבל בהרבה פעמים, אוקיי? אז אנחנו קוראים לו בעברית פשוט ערך ניסוי, EVSI. עכשיו איך אנחנו מחשבים אותו? EVSI שווה ל ערך העץ עם ניסוי בחינם פחות ערך העץ ללא ניסוי. תכף אני אסביר. יפה, עכשיו. זה לא ברור כי אנחנו בעברית, אם זה משמאל ימין או מימין לשמאל. והאמת היא שאם זה בעיית מינימום ואם זה בעיית מקסימום, בכל אחד מהם זה צריך להיות הפוך. אז אנחנו פשוט כותבים את זה בערך מוחלט, ואז זה לא משנה מה ראשון ומה שני, כי גם אם זה יצא מינוס, נבטל את המינוס ויצא אותו תוצאה. אוקיי? אז זה הגדול פחות הקטן, זה לא משנה הסדר. ההפרש. אוקיי, עכשיו מה כתוב פה? כתוב פה, קודם כל, ערך העץ ללא ניסוי. אם לא הייתי עושה את הניסוי, אז מה היה תוחלת הרווח הטובה המקסימלית שלי? 88. אוקיי? זאת אומרת שזה הולך מימין לשמאל במקרה הזה, אבל זה לא משנה בגלל ערך מוחלט. זאת אומרת שאם לא היה ניסוי, יכולתי להרוויח 88. עכשיו אני רוצה לבדוק כמה הניסוי תורם לי. אוקיי? וההפרש זה השווי של הניסוי. אוקיי? כמה הניסוי תורם לי? קודם כל, אם הוא יהיה בחינם, הוא יתרום לי הכי הרבה. זה ייתן לי את השווי האמיתי שלו. אז מה שאנחנו עושים הוא בעצם לבטל את ה-20 פה. ולהסתכל על העץ ולהגיד, מה היה הרווח אם לא הייתי צריכה לשלם 120? נכון? זה ברור לכם? שאם אני אוריד את ה-20 פה, זה יגדל ל-120? כן, מי שלא בטוח, יכול פשוט לנסות. אוקיי? פשוט לכתוב פה 20, לשנות פה את כל המספרים, זה יהיה 280, זה יהיה מינוס 120. כולם יגדלו ב-20 בעצם, ואתם תראו שכל החישובים שאתם עושים, כל המספרים גדלים ב-20. אוקיי? אז מי שלא בטוח, אני ממליצה לבדוק את זה. אוקיי? אבל כעיקרון, מה שאנחנו עושים למחיר פה, בא לידי ביטוי אחד על אחד, בתוחלת. אוקיי? אז אם אנחנו מוסיפים 20 פה כדי להפוך את זה לאפס, מינוס 20 ועוד 20 זה אפס, אז גם את התוחלת אנחנו צריכים להגדיל ב-20. אוקיי? אז אם הניסוי יהיה בחינם, ערך העץ בעצם, מה שייבחר להיות פה, יהיה 100 ועוד 20. 120. אז בואו נכתוב פה 100 ועוד 20, שנבין מאיפה זה הגיע. אני זה השיווק הארצי, זה כאילו הלא ניסוי? נכון. תסתכלי למה, כי מסתכלים בעץ. אם אין לנו ניסוי, זה הניסוי. אם אין לנו את כל החלק הזה של העץ, אז מה הכי טוב? 88, אוקיי? כן, הניסוי זה השיווק המקומי, כן. אוקיי, אז אם מחשבים את זה, זה יוצא מה שאמרנו קודם, 32. אוקיי, ואנחנו עובדים באלפים, אז זה 32,000. אוקיי, אז ככה מחשבים ערך ניסוי. אז אפשר בדרך האינטואיטיבית שעשינו את זה קודם, מי שהבין את זה, זה בסדר. אבל מי שרוצה ככה לפתור בצורה יותר מסודרת עם נוסחה, אז זו הדרך. אוקיי? אז כמובן זו דוגמה של שאלה שאפשר לשאול. ומה שנשאר לנו, הסעיף האחרון, מהו ערך האינפורמציה המלאה? ערך מידע מלא, EVPI.
עכשיו EVPI, עכשיו EVPI, אז אמרנו שאנחנו צריכים להוסיף עוד ענף לעץ שלנו, נכון? EVPI נותן לנו מידע מלא, אנחנו רוצים לראות כמה שווה מידע מלא, את כל החלק הזה אפשר למחוק כבר? כולם העתיקו? אוקיי, אז אם אנחנו נוסיף עוד ענף לעץ שלנו של מידע מלא. עכשיו פה זה קצת פחות מוחשי מהמשטח גרון ומהחבר של הגנבים שמגלה לו אם פורצים לדירה שלו. כי מה זה מידע מלא פה? איזה מידע אנחנו צריכים? לחזות הצלחה או כישלון. לחזות הצלחה או כישלון בוודאות. אוקיי? לא נראה לי שיש לנו איזה מכשפה עם כדור בדולח ש... יכול ממש בוודאות להגיד לנו הצלחה או כישלון לגבי שיווק עתידי של מוצר. אבל החישוב הזה הוא תיאורטי. כן? ברוב המקרים, וזה אחרי שנפתור את הסעיף הזה, אני אגיד לכם למה זה חשוב, אפילו אם זה לא דבר שאפשר להשיג. אי אפשר להשיג מידע מלא במציאות בדבר, בשאלה כזאת. אבל יש ערך לחישוב, נשלים את ערך של החישוב אחר כך. כאילו למה כדאי לעשות את זה. אז מידע מלא יגלה לי את מצבי הטבע, זה מה שאמרנו. מידע מלא יגלה את מצבי הטבע לפני שמחליטים מה לעשות. אז או שתהיה הצלחה בהסתברות 0.52, או שהתשובה תהיה כישלון בהסתברות 0.48. זה התשובות שכדור הבדולח יכול לגלות לי. הדמיוני שלנו. כדור הבדולח הדמיוני. עכשיו, אחרי שנקבל את התשובה, של המידע המלא, אז נוכל לבחור חלופה. אז אם נדע בוודאות שהולך להיות הצלחה, מה נעשה? אז לא נשקיע. נשווק. ולא נשווק נשווק. נשווק, נכון? הניסוי לא רלוונטי בכלל פתאום, נכון? ניסוי בכלל לא מעניין אותנו אם יש לנו מידע מלא. אז אנחנו נחליט לשווק בהיקף ארצי. בוא נכתוב פה שיווק ארצי, שיהיה ברור. שיווק ארצי. ואז מה יקרה אם נעשה שיווק ארצי? בוודאות נרוויח, כי הולך להיות הצלחה. בוודאות. אבל למה חייב להוסיף את זה? אי אפשר כמו פה עכשיו, והנה, זה המקרה הראשון, לא? שנייה, זה שונה מהמקרה הראשון, כי פה בחרנו קודם לעשות שיווק ארצי, ואחר כך הסתבר לנו אם זה היה בחירה טובה או לא. אבל פה אנחנו אומרים לא. אנחנו נחכה, נקבל את המידע, שנדע בוודאות שהולך להיות הצלחה, רק אז נשווק. ואם נדע שהולך להיות כישלון, אז מה נעשה? לא נשווק, ואז לא נפסיד. אוקיי? אז לא לשווק, לא לעשות כלום. כי אין טעם גם לעשות ניסוי. כי אנחנו יודעים שהולך להיות כישלון. לא לשווק, ואז לא נפסיד. אז מה התוחלת? 280. התוחלת זה 0.52 כפול 280, ועוד 0. 57.6 זה יוצא? כן? 145. אוקיי, לא זכרתי טוב. 145.6, כן. כן? מישהו רצה לשאול? זה מבלבל אותי, כי אם יש ריבוע, אנחנו צריכים להחליט. כן, אז כאילו צריך להיות... אבל יש את אחד, אז את לא יכולה... לא, אני פשוט, בגלל שזה בוודאות... אני מרשה לעצמי לא לכתוב את כל החלופות. תיאורטית הייתי צריכה לכתוב פה לשווק או לא לשווק, ואז לכתוב מה עדיף. אבל במידע מלא אנחנו לא עושים את זה, כי בגלל שהמידע הוא מלא, אז אין כבר התלבטות. אוקיי, עכשיו מה שקיבלנו פה, קיבלנו פה את תוחלת הרווח עם מידע מלא בחינם. זה מה שקיבלנו פה. עכשיו, איך נחשב את ה-EVPI? אנחנו רוצים לדעת כמה הרווחנו יחסית למה שהיינו מרוויחים בלי זה. אוקיי? אוקיי, אז אינטואיטיבית, אתם רוצים לעשות את זה פחות 100. אוקיי? אבל יש פה עניין של הגדרה, זה לא משנה, כי זה ערך מוחלט. כן? זה ערך מוחלט? כן, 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 לא אמרנו את זה בשיעור הקודם, עכשיו אנחנו עושים. תראו, זה לא 100, קודם כל, לא, שנייה, לא. אז אינטואיטיבית היינו רוצים למצוא את ההפרש בין זה לבין המאה, כי זה מה שיכולנו להרוויח בלי מידע מלא. אבל אם שמתם לב, כל פעם שחשבנו מה אפשר לעשות פה, אמרנו, השיווק המקומי בכלל לא מעניין פה. אם יש לנו מידע מלא,
אז החלופה של שיווק מקומי הוא לא רלוונטי בכלל. הוא בכלל לא בתודעה שלנו, כי למה לעשות ניסוי שיש לנו מידע מלא? אז החליטו שמחשבים את הערך של מידע מלא, מתעלמים מהניסוי. אוקיי? אז אנחנו הולכים לעשות כזה דבר. E ו-EPI יהיה שווה לערך המוחלט של ההפרש בין ערך העץ עם מידע מלא בחינם, לבין ערך העץ ללא כל מידע. ושאני כותבת ללא כל מידע, אני מתכוונת, תתעלמו מהניסוי. אין אפילו מידע חלקי. אוקיי? כי אם יש מידע מלא, אם יש אפשרות למידע מלא, אז ניסוי הוא בכלל לא רלוונטי. אז ערך העץ ללא כל מידע, 88, אוקיי? אז כמו בעצם בערך הניסוי, זה תמיד אותו מספר, אוקיי? ה-88 ששם זה אותו 88 שפה. ערך העץ עם מידע מלא, זאת אומרת אם נחבר את זה לעץ, אז ערך העץ יהיה 145, נכון? כי זה הכי טוב. אז זה 145.6. וההפרש ביניהם, זה המספר שזכרתי קודם בטעות, זה 50... זה מה שחישבנו פה. זה ערך העץ, המידע מלא בחינם. נכון, אוקיי. אז ההפרש בין שני המספרים האלה, זה כתוב משמאל לימין, אבל זה ימין לשמאל, אבל ערך מוחלט זה לא משנה. כן, בבעיית מינימום זה גם יהיה הפוך. אז ההפרש ביניהם זה 57, שזה בעצם 57,600 שקלים. אוקיי? שזה המחיר הגבוה ביותר שכדאי לנו להשקיע עבור מידע מלא. אוקיי? עכשיו, הדבר האחרון שאני רוצה להוסיף פה, הוא למה בכלל אנחנו צריכים לחשב את הערך של מידע מלא, אם אי אפשר להשיג מידע מלא. מה כדאי לנו? אוקיי, אז לפני זה, את שואלת, מה אנחנו מסיקים מזה? אם מישהו היה יכול לתת לי מידע מלא, באמינות, ב-100% מידע מלא, אז לא הייתי מוכנה לשלם יותר מזה עבור המידע המלא. אם אני משלמת את המחיר הזה, אז אני אדישה בין זה לבין המצב שאין לי מידע. 88, נכון? אז אם אני יכולה להשיג מידע מלא במחיר שנמוך מזה, אז אני שמחה, אני אשלם ואני ארוויח. אוקיי? התוחלת שלי תגדל. עכשיו, אנחנו אמרנו קודם שמידע מלא זה דבר לא מציאותי. זה דבר שאי אפשר להשיג. כן? מי יכול להגיד לנו בוודאות, אם זה יצליח או ייקשל, אין ודאות. יש מידע חלקי, יש הסתברות. אוקיי, אז הרעיון הוא כזה. בואו נניח שמקבל ההחלטות שלנו, רגיל לשבת במשרד ולהנחות את החברה מה לעשות. עושים שיווק מקומי ולפי התוצאות, אם זה חיובי אז משווקים, אם זה שלילי לא משווקים. והכל בסדר, רווח ממוצע של 100,000 שקל, מצוין. אבל פתאום יש נקישות בדלת. הנה הדרמה עכשיו מתחילה. מי מגיע? מגיע נציג של איזה חברה שפיתחו... לא, זה לא. פיתחו איזו טכנולוגיה מיוחדת, חדשה, הכי חדישה שיש בשוק, לניבוי תוצאות של שיווק. כן, איזשהו כלי של מחקר שיווק. והכלי הזה הרבה יותר טוב מהשיווק המקומי. כמובן, הנציג שלנו מסכים, זה לא מידע מלא, אבל זה יותר טוב, הוא טוען מהשיווק המקומי. ורק היום זה במבצע, כי ככה הם תמיד אומרים, נכון? רק היום זה במבצע, זה 60,000 דולר בלבד, למהירי החלטה. זה מבצע זה? לא. למה לא? כי אפילו אם הוא היה מוכר לנו מידע מלא, לא היינו קונים במחיר הזה. אוקיי? אז אתם מבינים, ערך מידע מלא נותן לנו את הגג של הרף הכי גבוה, שאילו היה לנו מידע מלא, לא היינו משלמים יותר מזה. אז אם מציעים לנו משהו שהוא יכול להיות יותר טוב ממה שיש לנו, אנחנו לא יודעים אם לסמוך עליו או לא, כן? אבל אם הוא מציע לנו מחיר שיותר גבוה מערך מידע מלא, אז בטח אין על מה לדבר, אוקיי? אם זה פחות מדי, אז אולי צריך לחקור. טוב, השבת שלום.